كم سيبور ما سباي دو درور كنا شرسا سافرخ ياس من خوزي غالين تو اس مو كيف روحي اشري اشري بسيخ ودي خسيلا اشري ادام ود لوغاخ مسينوت ملوغام اوبري بيبيغ بخاليا نيشي سوو كم برخوز ميتوري يل خوبي خايل خايل يرائل الوهيم بتيون ارنا يلهيم زول جيما زفلسي ازينا יא גוסלה, מגיננו אלוהים, ואיפה נמשיכך. כי טוב יום וחסריך, ואל הפחד, כי טוב יפה אלוהים, ידור מנהל ירשע. כי שמש מגן על אדוני אלוהים, חן וחמור, ותיתן אדוני אלוהים לטוד ההולכים בתמים. אדוני תמוד אשרי אדם בודח בך. וידבר אדוני אל משה לאמור, צו בני זרוע ברד עליהם. את כל בני לעמי לי, שערך נכוחי תשברו עלי לי במועדו. כי אמרת להם, זה הישר שלו, ולא נתפסים של השימים שלהם היום ליום עולה תמיד. את הכבש אחות עשה בבוקר, ואת הכבש השני נעשה ברבה, עם הסבירית הלבס ומלחום ובשם, וכנית רבית הכים. עולה תמיד נעשויה בארץ, צינה ערך נכוחי של אדוני, ונזכור רבי יצחקין לחפתך, וחייס וזה נעשה שחר לאדוני. יש אגב את השני זה זה בין הבאים כי מיכל הבאי חייב חייב את השני שיהיה אני רואה חלון לאי אדרו אדוני אלוהינו שיתיר עושים לפניך את כתוב את עצמים בזמן שבייס המקדש קיים כאשר ציבי סבו סמה יהיה משה מיחל עשו בסו ירסוך ויאמר אדוני אל משה כך לך סמים נתב שחל וחל בן הסמים ורזק הבא בבד ועשי תעוזר כתוב ירס רואי כך מעשר קיים מוכר קודש ושכחנו לנתק מסעד ולעוני, הייתו בו מראה שאני בכל שמה. קודש קדשים תהיה לכם, ונאמר ותיר לאב ארון גיטור, ושמים הפנים בבוקר ביתי, ושאני לא יצא שירנה. ובהרוס ארון נסעד ולעוד ברבה גיטור, וכתור סביל, ויאמר את הדור הזכם. תנו רבנן בית ומכתו ארץ קטע, 368 בנים היו בה, 365 כמיני עמוס החמה. מנה בכל יום מחציתו בבוקר ומחציתו בערב ושלושה מנים מטרים שמהם מכניס כבוד הגדול ולעושה מלוא חפנה בים הכיפורים ומחזיר למחצית את ערב יום הכיפורים כדי לקיים מצוות הכוונתך ואחר עשר הסמנים היו בה אלוהים הצורי והציפורן והחל בנביה הלבנה משקל 70 מנה מורו קציעה מסיבולת נר וחרקו משקל 16 מנה הקושט שני מסור, כלפה שלושה גימו, תשעה בורית קרשיה, תשעה גביין, גבריסין צילת וגבין צבתה. ואם לא מציין גבריסין, מביכם ארחיב לתתיק מנוסד ומגרובה. בעלי השן כלשהו, רבי נתן הבבלי אומר, אף כיפת הירדן כלשהי. אם נתן בה נבש בסלבים חסר אחד מכל הסממני החיה מנה. רבן שמעון בן גבריאל אומר, הצורי, אל השלב הנוטף יצא הכתב. פורית קרשי לאהבה היא באה כדי שתבוא בה ציפורן כדי שתהנה. אין כברית ולמה הוא בא כדי לשרות בו את הציפורן כדי שתהיה עזה. מהלו מהרגליים יפילה, אלא שאין מכניסים מהרגליים למקדש במי הכבוד. תניא רבי אלעזר אומר כשוש, אומר עדי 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 כמי שכל יפה לה בסמים. פדמה לך ציין גשירה, לשרש ולרבי אלו שמענו. אמר רבי יהודה זה הקהילה אם כמידה כשרה חסים חסר אחד מכל זמניה חיה מידם תניבר לקבלה אחת לשישים או לשבעים שנה הייתה אשר שיריים לחצאים ואותו נעבר קבלה אילו היה נותן מקור טוב של לבש אין אדם יכול לאמור מבני רכה ולמה הם אמרים מה דיבש מפני שהתורה אמרה ככל סוהר וכל לבש לא סנק תראו ממנו משאלה זאת אדוני הישוע עמך ברכת הסלע, אדוני צבאות עמנו משגב לנו אלו סלע, אדוני צבאות אשר אדם עושה יחמך, אדוני שמחנינו ומגרינו, השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו קדם, וירבד אדוני מנחת יהודה וירושלים מגמי עוזן ושנים כמה ישועות. אשר יושב עשיך עוד ילוך הסלע שם שלך, לא אשר ימשת עדיין עולה,
תהי לה לדבר ארו שמחה ולה מלך ואבא שמחה לעולמיים. יכול יום אבל אחרי כבר אבא שמחה לעולמיים. גדול אדוני הוא מאור מאוד. כגדול תורי חי כדול לדור עם שבח מעשיך. וברכך יגידו אדם שבחניך ולברכך עשיך. וזו נעשיך יום אירו זכה סברנה. זכר עבדוך יביעו. וצדקתך יעלינו. חנו מרחום אדוני. ערך אפיים ודו חסד. טוב אדוני לכל ורחבו על כל מעשיו. ידוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו וגבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גברותיו וכוחך על מלכותו. מלכותך מלכות כל העולמים. וממשלתך בכל דור ודור שמך אדוני לכל נתנים זוכים וכל הכיבובים. אין יכול אליך יתבר, ואתה נותן להם את הרבית ובתך, את ידיך ומזמין אורך רצון. צדיק אדם בכל דרך, אז יחסים בכל מעשיו קרוב, אדוני לכל קוריו, לכל אשר יקראוהו באמת, רצון יראה ויעשה, ישב אתה בשמע ויושעים, שומר אדוני כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד, תהילת אדוני ידע בפי, ויברך ומסור שקודשו ללמי, ואנחנו נברך ים יצא ויד עולם, הללויה. תיקון תפילתי כתורת לבניך, מסת כפי מנחת ערב, הקשיבה לכל שבי מלכי ואלוהי, כי אליך אתפלל.